אני רוצה לפנות אל הצד המקצועני שלך, שגם פה מסתתרת שאלה איך את מצליחה לעבוד ולתפקד, אינני יודע. זו לא עבודה מלאה, אנחנו לא בפול ג'וב. טוב, אז אני עכשיו רוצה להפעיל, כן, את העבודה הזו שלך, את הייעוץ, הייתי אומר. האם העובדה היא שאנחנו במלחמה מורידה את הצורך שלנו, את ההזדקקות שלנו בייעוצים משפטיים, גם בעת קרב, בחזית ועד בעורף, או כל המנעד הגדול הזה? תהיה יותר ספציפי. אנחנו שמענו היטב בשנים האחרונות, כבר הרבה שנים, התקפות לא פשוטות, שגם אני הייתי שותף להם, על המשפטיזציה של הצבא. מערכת. למשל, המשפטיזציה של משטרה. אני יכול ללכת, המשפטיזציה של מנכ"לים משרדים ממשלתיים, דברים שאני הייתי עד להם באופן מוזר ביותר לעתים, תוך כדי מלחמה. האם יש התרחקות מהצורך הזה? אני לא חושבת, כי את השינוי אנחנו נוכל לראות בטווח הארוך, ככל שקרה שינוי כלשהו. זה שהמערכת, מה שנקרא מושפעת ומלאת משפטיזציה, זה משהו שכולנו יודעים. ואני לא רואה איזשהו שינוי דרמטי, גם כי לא קרו הרבה דברים והרבה אירועים משפטיים לאחרונה, כלומר בשבועיים האחרונים, למעט אלו שאנחנו כמובן נדבר עליהם, אבל כרגע אני לא חושבת שיש לנו אינדיקציות מספיקות, כדי לצאת בהצהרה של הנה, גם פה חל שינוי, או הנה, פה הולך להיות שינוי. עדיין לא. אני רוצה לגשת למשהו שנקרא לו ככה זירה שהייתה נגועה בהרבה פוליטיות. את יודעת למה אני מתכוון? בג"ץ. בג"ץ. איך ניחשת? את יודעת מה? נורא קשה. קשה, אבל הצלחתי. כן, ואני שואל את עצמי, האם בג"ץ מצטמצם בעקבות המלחמה, הוא כבר לא יתערב, האם הוא הזיק לצה"ל בשלבים קודמים? תראה, אני חושבת שמשהו צריך להשתנות בהקשר של בג"ץ בוודאי, כיוון שמרגע שבג"ץ מתערב בשיקולים מבצעיים או מקצועיים, והתערב? אנחנו נמשיך לדבר, ואני כן אביא דוגמאות להתערבות. בסדר גמור. ואני חושבת שבנסיבות שנוצרו היום, אין לבג"ץ מקום להתערב בשום שיקול מבצעי או צבאי, ואו של המערכת הצבאית, ככל שכרגע אנחנו במצב של מלחמה. הפעלת כוח בזמן מלחמה, לא שפיטה. בג"ץ לא יכול לדון באירועים שקשורים למערכת הצבאית. זה לא קיים בשום מדינה. לא ייתכן שבג"ץ, למשל ניקח את אותו בג"ץ של בית החולים אל-קודס, שבג"ץ מקבל בכלל עתירה כזאת בכלל ולא מעיף אותה מהמדרגות. אני רוצה להרחיב את מה שאת אומרת. את אומרת, עצם זה שבית המשפט, הבג"ץ, התנהג והתנהל מול התביעה הזו כאל הכל פתוח והכל שפיט, המשיך את הכל שפיט המפורסם, זה כשלעצמו כבר רע ביותר. זה מה שאת אומרת. זה רע, נכון? ולא רק זה. אני חושבת שזה משפט ישראלי התאבדותי. יש פה התאבדות של מערכת המשפט על דברים שאין להם שום מקום בכלל לגעת בהם. לא ייתכן שבג"ץ שאין לו שום הכשרה מקצועית, אין לו שום כלים מקצועיים צבאיים, יבוא ויחליט אם באמת צריך להוריד את בית החולים או לא להוריד את בית החולים, או כמה יירו לעבר הגדר ואיך יירו לעבר הגדר. בשום מדינה דמוקרטית בעולם זה לא יקרה, בוודאי ובוודאי לא בזמן מלחמה. לא ייתכן שאזרחים שהם אויבים, אזרחי עזה הם אויבים, נקודה. אזרחים שהם אויבים ישתמשו באיזושהי עמותה שדעותיה ידועות ופועליה ידוע, וישתמשו בה כדי לקבל זכות עמידה בבג"ץ. בג"ץ, עתירות מהסוג הזה צריך להעיף. הוא לא אמור לגעת בהם בכלל, בוודאי לא בזמן מלחמה. עכשיו, יותר מזה, מעבר לזה שזה משפט שגוי, לא יכול להיות שרוחו של בג"ץ, מה שנקרא, תרחף מעל צה"ל, מעל זו נקודה חשובה ביותר. אמרתי לעצמי, האם כן או לא, תתייחסי לנקודת המבט של חייל, קצין, בשבילי זה היינו הך.
ואני שנים על גבי שנים, גם מתוך מה שאני ראיתי, אני שואל את עצמי, איך הגענו לטרפת, שאנשים בעת קרב צריכים לקחת איתם פה בראש את העובדה שמחר יכול להיות שהם יעלו אותם לדין. זה בדיוק העניין. עצם זה שבג"ץ ברקע, ועצם זה שיש איזושהי ביקורת משפטית מבצעית, זה סירוס של הצבא. זה לסרס את הצבא. כי עצם זה שאתה יודע שבג"ץ שם יושב לך למעלה, והוא יכול להשקיף על כל מה שאתה עושה, כי מישהו ירוץ לעתור, בין אם יש לו עובדות מבוססות, ובין אם אין לו, בין אם זה בכלל עם תצהיר או בלי תצהיר. ועוד בזמן מלחמה. ובעוד בזמן מלחמה. אני חושבת שלבג"ץ אסור ואין מקום לתת לו דריסת רגל בכל מה שקשור לצבא, בוודאי ובזמן מלחמה. אני רוצה להיות יותר, לא יותר חריף, ללכת עם זה עוד שלב אחד. אני חושב שפעולות קרביות אינן שפיטות, נקודה. זה מה שאמרתי מתחתילה. אני אומרת שוב, הפעלת כוח בוודאי ובוודאי בזמן מלחמה, היא לא שפיטה. נקודה, בדיוק. אין פה, בג"ץ לא אמור, בית משפט לא אמור לדון בסיטואציות האלה. בית המשפט אמור לדון בסיטואציות מסוג אחר. כרגע אנחנו בזמן מלחמה, לבית המשפט אין את הכלים, בית המשפט לא יכול, מה שנקרא, לעמוד. את פותחת פה פתח, את אומרת דברים אחרים כן, מה כן? בעיניי כלום. אוקיי, תראה, בוא נאמר ככה, כשזה נוגע, סתם דוגמה, אני אקח את העניין של אחי. כן, נגיד, יש איזושהי גבייה שבעיניי לא חוקית מבחינת הרשויות המקומיות, אני חושבת שזה, בג"ץ כן יכול להתערב, כי פה יבוא להגיד לרשות, גברת, אין לך שום סיבה, אין לכם שום סמכות לגבות כספים מקצבת נכות, למשל. אבל בדברים האלה... לא, אני דיברתי על הצבא. אני מדברת על הצבא, בעיניי, אין להם שום סמכות להתערב בעניינים צבאיים. אין להם את הכלים, אין להם סמכות, אין להם את הידע, ובוודאי ובוודאי שמוגשות עתירות מהסוג הבזוי, אני קוראת לזה עתירה בזויה, שבאה בעצם לחבל בלוחמה של צה"ל. חד משמעית זה מחבל, זה מסרס, זה פוגע, ואין שום סיבה שבית המשפט בג"ץ ייתן ידו לדבר הזה. את חושבת שאנחנו נראה עוד תופעות כאלה, או יכול להיות שנפטרנו מזה? לא יודעת. בהרכב הנוכחי של בית המשפט העליון, הכל אפשרי. אני חושבת שמה שחשוב זה לא עצם זה שבית המשפט כן מכריע או לא מכריע, אלא עצם הנוכחות שלו. היא כבר כשלעצמה מסרסת את המערכת. ופה צריך לעצור את זה. בית המשפט צריך להבין שיש דברים שהם לא שפיטים. ובית המשפט צריך גם להבין ולדעת שלא לכל אחד שבא ומתחשק להגיש עתירה או יגיש. כן, צריך להגביל את זכות העמידה לדעתי. זה חוזר חזרה לאותו עניין, את זכות העמידה ולא הכל שפיט. נכון. עכשיו, לא רק זה, עצם זה שהוא גם מקיים דיונים, עצם זה שהוא גם מבקש למשל תשובה, הוא בדרך הזאת מסרס את המערכת. ויותר מזה, זה פוגע, מסכן את החיילים, זה נותן מידע לאויבים שלנו, כי אם בית המשפט מבקש תשובה, אם הולכים כן להפציץ את בית החולים או לא להפציץ את בית החולים, ונתנת תשובה שלא הולכים להפציץ את בית החולים, אז אנה נגיע עם זה? איך זה יכול להיות שבית המשפט מתערב? כלומר, גם אם עצם הבקשה שלו, עצם הדיון שלו, כבר פוגע במערכת ומסרס אותה. אני רוצה לשאול שאלה מהכיוון האחר, ומה יקרה, לא אפריורי, אלא פוסטריורי? מה יקרה אם קצין או פלוגה או חייל עשו מעשה לא חוקי בזמן מלחמה, וגם למלחמה יש חוקים, וגם במלחמה יש דיני מלחמה בינלאומיים, נכון, ישראל נכון. חתומה על האמנות האלו. אז בואי נדבר על בלי לצייר שום מקרה, ולא אפשר לעלות, אבל לא צריך לעלות. מה יקרה כאשר פלוני אלמוני עושה מעשים בלתי חוקיים בעליל, נקרא לזה, באופן מוחלט, בזמן המלחמה? גם אז את אומרת, היה מלחמה, אני לא רוצה לדון? אני אומרת, שוב, איפה עובר, נשאלת פה השאלה, איפה עובר הגבול? לא יודע. איפה עובר הגבול? והגבול אנחנו לא יודעים. כי בוא נגיד ככה, אם אותה פעולה בעצם נועדה כדי למנוע סכנת חיים או פגיעה בחיילים, אין לי שום בעיה, גם אם נוגדת לחוק שיעשו אותה. אבל אם החייל בסכנת חיים, נדמה לי שאין משהו שאסור לעשות אותו. הרי זה פשיטה. אז עוד פעם, אתה מגן על עצמך, אז הכל בסדר. אוקיי, אז לכן אני אומרת שוב. לא כך. בהחלט.
אני מסכימה איתך לגמרי, אבל אני אומרת, שוב, הגבול והבחינה של הגבולות, זה לא נתון לבית המשפט. בשביל זה יש תחקירים מבצעיים, בשביל זה יש דרגים בכירים בצבא, שהדרגים הבכירים יעשו את הבדיקות, שהדרגים הבכירים יעשו את הבחינות ואת הניתוחים. זה לא מקום, בבית המשפט אין לזה מקום. גם אם אותו חייל, נניח, כן, זה לצורך המטאפורה, גם אם אותו חייל עשה מעשה אסור, עדיין זה לא בסמכות בית המשפט, ולבית המשפט אין כלים לבחון את הדברים. ובית הדין הצבאי כן? אני חושבת שיותר מאשר לבג"ץ. הנה התשובה. כלומר, בית המשפט, הואילו בטובכם תישארו בחוץ, ובית הדין הצבאי, בהיותו חושב צבאית ומדבר צבאית, הוא גוף צבאי. הוא יכול לבחון ולהחליט, פה נעשה אחרת. נכון, הוא גוף צבאי, ויש לו גם את הכלים ואת הידע ואת הניסיון. ולכן אין מקום להתערבות בג"ץ בשום דבר שקשור למבצעים צבאיים, לצבא, למלחמה.